שימו לב, הגענו לבור, אנחנו רוצים למלא מים, עכשיו ראיתם שזה לא כזה קל עם הבקבוק, נכון? הוא צף, אז מה שאנחנו עושים, מכירים את הסמל של מרצדס? פשוט מאוד, אנחנו לוקחים נקודה אחת כאן. אנחנו עושים מין משולש כזה, בערך בשליש מרחק אנחנו עושים עוד אחד. גם כאן. בסדר, עשינו שלוש חורים. ואיפה המיתר? אצל מי היה מיתר? מיתר, תגנום לזה. קיצור, אנחנו פתחנו את החורים האלה וקושרים. אנחנו בעצם מעבירים קינסה מינוטו. איך הקינסה? קודם זה החמש. זה אני רואה שזה... אנחנו מעבירים את החוט בצורה כזו, בסדר? דרך שתי חורים. מי מכיר את הקשר הזה? קשר מוט. זה קשר מוט? לא, מה פתאום, עם משקפיים. קשר הצלה. לא, זה... היי, איתך, תגיד לי. איך אתה קוראים לזה? טוב, ואנחנו מורידים את הבקבוק למטה. הקשר הוא נותן לזה... חלילה, אבל זה גם לא נכון. כי קדוש אני השם, לוקחים איש... חבר'ה, נו, פרשת קדושים, דובי. ואהבת לך כמוך. או, מהפרשה השבת. הופה. זה עובד בצורה מאוד פשוטה. החור הזה. לאט לאט להתמלות כשהוא שוכב, ואז נהיה לו משקל. ברגע שיש לו משקל, הוא נכנס והוא מתמלא תוך שנייה. אז הרעיון הוא ששתי החורים האלה מיועדים לתפוס את הבקבוק. החור הזה צריך להיות במגע עם מים בעצם, ואז... ככה אנחנו, בעצם הוא מתחיל להתמלא לאט לאט לאט, ואז הוא נשכב. יש עוד שיטה, שאנחנו עושים קשר מוט על הפקק. משאירים סרח די ארוך, שמים אבן עם קשר מוט, כמו שעשית, ועושים לו עוד קשר לכאן. אז האבן נמצאת פה, והיא מורידה את הבקבוק באלכסון. אז המים מתמלאים לאט לאט, וככה אם אנחנו לא רוצים בעצם לחורר את הבקבוק, אנחנו יכולים להשתמש באבן. לא תמיד יש לנו מספיק חבל, לפעמים אנחנו ממש על הקצה.